טוב, איפה שזה עוצר צריך לשיר שיר, אני ראשון. למה לא תגיד לי למה? עכשיו אתה. שנייה, בוקר. وياك בוקר, יא מטומטם. الدنيا حلوة בוקר! עכשיו תורי. מתי יחזור? יפה שלי. עכשיו אתה. חכה, שיעצור. אני ואת נחפש את השמיים. שנייה, תורי. תודה ליפה שלי, לנסיכה שלי, למהמם. חכה חמור שיעצור. שלי. انتي تبعي حبيبتي عمري. שלי המטומטם. שלי, انتي حبيبتي, זה שלי. תורי. מצטער על המילים זיכרונות. يا ويل عمك كل اصحابي ماتوا يا ويل على الزخرونات